בדרך כלל ככה נראים בגדי השרד הייצוגיים של שיראל מליח כשהיא הולכת לעבודה. אבל היום היא עובדת בשביל לקוח רציני, אז הכל נראה קצת אחרת. מה, באמת? אהבתם? זה לא נועז מדי בשביל דייטים בקרה? 3 חודשים אחרי הגירושים הרשמיים מאלרוי כהן, בשלל רעיונות, שיר דיברה על הזוגיות מהילדות שקרסה, והכי הרבה על כן או לא יוצאת לדייטים מאז הפרידה. כל הזמן מנסים להכיר לי. פשוט שעכשיו אני לא כל כך בקטע של זה. אני צריכה באמת אחרי 10 שנים של זוגיות את הזמן שלי עם עצמי לבד. נדמה שכל עם ישראל מכיר את הביוגרפיה הזוגית שלה. 10 שנים הם היו יחד, ואז כל הבאושר ואושר נגמר. אני כאילו חייתי במין בועה ורודה כזאת, וזה היה נראה לי שאני ואלרואי נהיה כל החיים ביחד, שהאהבה הזאת תנצח. ופתאום שזה לא קורה, ואתה רואה שדברים כן יכולים להיגמר, ולאו דווקא תמיד על הצד הטוב ביותר, אז זה נורא מלחיץ. והנה, כל הדיבורים האלה משתלמים לה. בפרסומת החדשה היא כבר בהחלט יוצאת לדייט. נו, מאיזה בנק? מה זה משנה? שיר, שיר, תני לנו רגע לעשות לך סדר בארון. עשית אחת לתפקיד. לא יצאתי לדייט. בוא נגיד שזה הדייט הראשון שלי עכשיו. אחרי 8 חודשי גישור והסדרת העניינים הכלכליים שלה, שיר עכשיו דואגת לעצמה עם לא פחות מ7 קמפיינים שונים באוויר, לא רק לביקיני, גם לניידים, לג'ינסים, למשרד התיירות, וגם לנעליים ולתכשיטים, ועכשיו גם הבנק. הולכת עם הטייטל הזה? בסדר, עשיתי כבר קופוע בועגלה, וזה סתם לא... אני בסדר, מה יכול להיות? האם היא בשלה לשלב הבא בחיים שלה? תשאלו את מנהל הבנק, עכשיו יש לה אותו בחיוג המהיר בנייד. את יודעת להגיד כמה יש לך בעובר ושב? אני יודעת, אבל אני לא אגיד לך. יש לך מינוס? נראה לך? אני לא בן אדם של מינוס. אני תמיד כאילו... למה אני מדברת איתך על זה? למה אני לא מצליחה להבין? איך הגעתי למצב?